הוא כן משתמש במילות שאלה ברמה העובדתית. הוא שאל אותי, מה אתה חושב על? אתה מסכים? מה דעתך על זה וזה? הוא שאל שאלות. למה אתה אומר לא שאל שאלה? מה אוקיי? למה אתה מתכוון? הוא לא שאל שאלה. מה אתה מתכוון? איפשהו אני התחברתי שהתחלתם את השיחה, ואז אתה שאמרת לו זמן שאלה, אז הוא אומר לך, לא, רק רציתי לדעת מה אתה חושב על זה. אז אמרת לו, ואז אמרת לו, נגיד שאני מסכים, אתה אומר, בסדר, ואז זה נגמר שם, וכמעט לא המשכתם את זה, לדעתי זה באמת היה צריך לגמר שם. כי אחרי זה, זה מה שאני חושב. יפה, אוקיי. זה מה שאני חושב. מה השכל שבדבר? בוא תתבונן, לא? בוא תתבונן, מה השכל שבדבר? קודם כל יש לי שאלה אליך. האם יכול להיות שיש מצבים שאתה, תראה, הוא מבחינתו, לפי מה שאני מפרש אותו, הוא בא עם שאלה. הוא בא עם נושא להעמיק בו, וכו' וכו'. עכשיו, אבל אתה אומר, מה זה השאלה הזאת בכלל? כאילו, איזה שאלה הזאת? לא רק שהשאלה הזאת לא קשורה לכלום, עוד בסוף אומרים לך, למה אתה שואל? כי ככה תוכנתתי לשאול, אוקיי? עכשיו, האם אתה לא כמו, בוא נניח שאתה צודק שהוא לא שואל שאלה, האם אתה לא כמו, גם אתה לפעמים בא עם איזה שאלה, ובעצם אתה לא באמת שואל שאלה, אתה לא באמת אומר מה מציג לך, אתה מבלבל את המוח על כל מיני סיפורים כאלה, ואחרים לך, טוב, אז מה השאלה? לא יודע, אז למה שאלת אותי? כי ככה רציתי. נו, זה לא תשובה, זה לא תשובה מפגרת בדיוק כמו זאתי? אם אני בא עם מחויבים מסוימים, לא, אבל כל פעם שאתה שואל שאלה, כאילו, איזה שאלה הוא נגיד לך לשאול שהיא כן הייתה שאלה? נגיד לשאול, רע לי, לא יודע מה, דוגמה, אני רוצה להשיג משהו. תלוי ברמת ההזדמנות. הרי בסופו של דבר, זה גם כן מקשקש לי איזה קשקוש, ואז אני אגיד לו, ולמה אתה שואל את זה? אז הוא יגיד, לא יודע למה אני שואל את זה. נו, אז? אז מה ההבדל? אני כן חושב שהייתה לו אג'נדה, אבל פשוט לא חשפנו אותה. אג'נדה, למה הוא רוצה בכלל לדבר על כל הנושא הזה? לא חשפנו? אתה מדבר בלשון רבים? מי זה לא חשפנו? מי זה לא חשפנו? כל ה... לא משנה, אתם, אתה, הוא. מי זה אתם? אתה, הוא, מי זה אתם? הוא יודע מה הוא רצה, לפחות ככה אפשר לשער. אני יודע מה הוא רצה, כך אני אומר לך שאני יודע מה הוא רצה. אבל אתה החלטת, לא חשפנו את האג'נדה. לבשת על המחושי. אה? לא, אני מנסה להסביר לך משהו, כמה דברים. קודם כל, אם יש לך ביקורת עליו, עכשיו תחפש איפה אתה בדיוק כמוהו, עד כדי כך שאין הבדל בין יש להם. זאת אומרת, אין מצב שאתה אומר, לא, אבל אני כזה הוא כזה. לא, אתה אותו הדבר בדיוק כמוהו. בדיוק כמוהו, ב-100% אתה כמוהו, זה דבר ראשון. אז אני חושב, אולי אני לא רואה את זה, אבל אולי עכשיו, כי אני לא חווה שיש לי ביקורת עליו, אני פשוט חווה שלא הייתה שאלה, אז בוא נחווה שהוא... אבל אתה לא אמרת את זה באין ביקורת, כאילו זה היה סוג של ביקורת, והשיחה הייתה צריכה להסתכל. אולי זה ביקורת עליך, אבל השיחה, לא בכך עליו. אולי זה ביקורת עליך דווקא, או על השיחה, לא בכך עליו. למה? למה? כי אתה בכל... תראה, תזיל לזה, אבל תקשיב משהו, אבל מהיבט מסוים, יש פה כמה היבטים. קודם כל בא בן אדם, מכן שאל שאלה. דרך, יגיע, שאל שאלה. עכשיו, אתה סוג של, הוא לא שאל שאלה. מה זאת אומרת שאתה אומר, הוא לא שאל שאלה? האם זה שאתה לא רואה את השאלה, זה אומר שהוא לא שאל שאלה? ואם הוא באמת לא שאל שאלה, האם אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו? כי גם אתה הרבה פעמים לא שואל שאלות, ורק נדמה לך שאתה שואל את השאלה. יכול להיות. למה יכול להיות? עד היום לא מסעת את התשובה, כי לא באמת שאלת את השאלה. אתה רק מעמיד פנים שאתה שואל את השאלה. אתה הולך סחור, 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 עם שאלות מהבוקר עד הערב, ועד היום פעם אחת לא שאלת את השאלה באמת. נכון, גם אני בא עם הנחות יסוד מסוימות שאני לא רואה אותן בעודי שואל איזה משהו שלא קשור, ואני חושב שגם... איזה הנחות יסוד? אני בא להגיד לך שאתה מלא בתיאוריות קרימון לא פחות ממנו. זה מה שאני אומר. אני מסכים איתך. אז למה אתה אומר, הוא לא שאל שאלה, וכי יש מישהו ששאל שאלה, וכי אתה שיודע לשאול שאלה? מה שאתה אמרת, הוא לא שאל שאלה. ואתה שאלת שאלה פעם. הרי אם נתבונן בדבר, גם אתה לא שאלת שום שאלה. בסופו של דבר אני שואל אותך, ולמה אתה שואל את זה? גם אתה תגיע לי לאיזה לא יודע כי ככה אני רוצה. אמת או לא אמת? כן. עכשיו, דבר נוסף, אני אומר לך מהזווית שלי, שמה בסך הכל היה פה בסיפור? בן אדם שאל שאלה, והוא ביטא
ככה, קודם כל היה לו חיסרון כלשהו בהגדרה של חיסרון, היה חסר לו משהו, זה יכול להיות חסר אינפורמציה, חסר לו בשפה שלו, אבל היה לו חוויית חיסרון. עכשיו, הוא ביטא אותה באמצעות הצורה של השאלה שהוא שאל. זה כמו ילד שכואב לו הרגל, אומר כואב לי האוזן, נגיד, אוקיי? זה כמו אתה נגיד, רע לך, אתה אומר, אני מחפש את ההוא. גם אתה, שאתה בא לשאול אותי שאלה, אתה לא באמת שואל אותי את השאלה הזאת, שואל אותי בכלל שאלה אחרת. רגע, נכון? נכון? יפה רגע, אז מה בעצם קרה? שהוא שאל שאלה דרך צורה מסוימת, ואתה מאחר שלא ראית את המהות של השאלה שמלובשת בצורה שלו, ולא הבנת את משמעות השאלה שלו, לכן אמרת, הוא לא שאל שאלה. אני מבין את הסכת של מה שאתה אומר, אבל אני לא מסכים שזה מה שהיה פה. כלומר, אתה לא מסכים שזה מה שהיה פה? לא, כי אני כן רואה הבדל, שאני בא עם שאלה, אני כן בא עם שאלה, אתה פשוט לפעמים מחליף לי את השאלה, אני מבין שאז בעצם הייתה שאלה אחרת, ולא ידעתי מה אני שואל. הוא לא... מה יש לך? גם כשאני מחליף לך את השאלה, אתה עדיין שואל את השאלה. הוא בא עם טענה. אתה שמעת מאוד עכשיו? גם כשאני מחליף לך את השאלה, אתה שואל את... ואתה לא בא עם טענות. גם אתה בא עם הנחות יסוד. לא במובן של טענות. גם אתה לא בא עם הנחות יסוד. תיזהר לך להתמקד בך. תירגע אתה. תקשיב. גם כשאתה בא עם שאלה, גם כשאתה בא עם שאלה, ואני מחליף לך את השאלה, גם כשאתה אומר, טוב, טוב, הבנתי מה השאלה, גם עשת לו בשאלה הנכונה. אתה פשוט לא מוכן לשאול את השאלה. הוא, אם היית יושב על עבוד, הוא בסוף פעם מביא את השאלה, בסדר? את השאלה כלשהי שנראית לך יותר לגיטימית. עכשיו, אבל לצורך העניין, גם אתה, שאני מחליף לך את השאלה לשאלה אחרת, אתה לא באמת שואל את השאלה הנכונה. אתה פשוט כל כך מסרב לשאול את השאלה הנכונה, אני רק מחליף לך משאלה לשאלה שבסוף תגיע לשאלה הנכונה, אבל עד היום אפילו פעם אחת לשאלת את השאלה הנכונה. מה השאלה הנכונה? זה עצמו שאלה. אנחנו לא נדבר, לא רוצה, לא רוצה, כי זה לא נושא השיחה עכשיו. לא, אבל מה אתה מנסה להגיד? אני מנסה להעביר לו מסר כבר, אני מנסה לקחת... שקט לו משהו? אני מנסה ככה, אני מנסה לקחת סיטואציה שהוא ראה דבר שנראה בעיניו כחריג, והוא היה שיפוטי, והוא הסתכל על זה כמחויב, והוא לא ראה את ההפך, והוא לא אמר, אני חייב להבין את השאלה, אני חייב להבין למה שאתה לדבר איתו, זה מאוד מעניין לדעת. הוא ישר שפט, אין פה שאלה, השיחה הייתה צריכה להסתיים, הוא לא שאל, הנה החכם שיודע לשאול שאלות. מה עם ההפך, מה עם המחויב, מה עם האפשרי, מה עם הפנימי, מה עם הוא שיקוף שלי, מה אם אני לא מבין אותו, אני לא מבין את עצמי. אם אתה לא מבין אותו, אתה לא מבין את עצמך, זה לא תיאוריה פילוסופית. הרי הוא נמצא בתוכך, כן, זה תמיד ככה. אתה לא מבין בן אדם שעומד מולך, אתה לא מבין את עצמך? כן, כן, כן. למה? כי ככה אני אומר לך עכשיו. למה על זה דיברנו אלף אלפי פעמים קודם? מה זה למה? כי את תסויה מהמהות. אתה מתכוון במהות, לא מהדיבור, מהמהות של השאלה. את לעולם לא תביני... הוא יכול לדבר איתי על הרבה דברים שאני לא יודעת, דברים נרכשים, שאין לי מושג, אז אני לא מבינה. מה, לא הבנתי מה... האמת האמיתית היא שאם יש דבר אחד שאת חובה שאת לא מבינה, את לא מבינה גם את עצמך. עובדה שאני דיברתי איתו על הרבה דברים שאני לא מבין, אבל ניהלתי איתו שיחה, נכון? מה זה מראה? שלא צריך, שלא צריך ידע נרכש, שלא צריך ידע נרכש. שלא, לא. זה מראה שהבנתי, זה מראה שהבנתי את המהות של השיחה. כי אני הבנתי את המהות של הדבר. אז אני שואלת, כשאתה מדבר עם בן אדם, אז אתה צריך להבין את המהות, לא רק, לא את המילים. זה ברור, המילים לא אכפת למה הוא דיבר בכלל, השאלה מה המהות של השיחה. לא ברור לי. טוב, טוב, אני רוצה להמשיך איתו. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה קודם כל, כשאתה אומר, הוא לא שאל שאלה. יכול להגיד, מה שאני תופס כשאלה, בעיני הוא לא שאל שאלה. נגיד. עכשיו, אבל מה שיותר חשוב בסיפור, זה איך אתה לא ראית את השאלה שהוא שאל. עכשיו תגיד לי משהו, או אל תגיד לי משהו. תראה, כשאני אומר לו, מה אתה רוצה לשאול, הרי לצורך העניין, אני יכול... להסביר לו למה הוא שאל את מה שהוא שאל. אני יכול להגיד לו, אתה יודע למה שאלת ככה? כי ככה. אתה יודע למה מעניין אותך חיידקים יותר מהזה? כי ככה. אני יכול להסביר לו את הדבר, אבל למה אני אומר לו, למה שאלת? כדי שהוא יביא את התשובה הזאת, כדי לראות שהוא יביא את התשובה, אבל ברור שיש בזה שכל. כאילו, מה שאני בא להגיד זה סימפטום של זלזול במשהו. כאילו זלזול, לא מבין אותו, עזוב, זה לא שאלה, זה לא חשוב. זה לא נכון מה שאתה אומר. זה לא עניין שזה... הנה, עוד פעם, אתה זה לא נכון. מה זה לא נכון? אני חושב שזה לא נכון. השאלה באמת יותר מעניינת.
תראה איזה טיפש, אתה. מה זאת אומרת, רצינו לעבור לשאלה המעניינת? רצית לעבור לשאלה שנראה לך שהיא מעניינת כרגע. מעניינת אותך. אותך, אותו מעניין שאלה אחרת. אתה תחליט לו מה מעניין אותו, הוא חושב... אני רוצה לדבר על מה שמעניין אותנו. ואולי אתכם זה לא עניין. לא, אבל מה שאני מנסה, אני אבל מנסה... כולנו יותר דבר רוצים להבין. לא, רגע, אתה צריך, רגע. אני מנסה להעביר לקט החכמים מסר. מסר שאומר שזאת הייתה דוגמה למצב שבו יש צורה שאתה לא יודע איך להתמודד איתה, ואני לצורך העניין הצטדרתי עם הצורה בגלל שהתחברתי למהות שלה. זה העניין שלו. מה שלא? זה עניין שלך. אתה לא מבין מה אני... זה העניין שלא התקדמת, כי שעה דקתם... אתה יודע למה לא התקדמת? אתה יודע למה לא התקדמת? לאן הגעתם? לחתונה עם הכי? אתה יודע למה לא התקדמת? אתה לא מבין את השכל שיש בדבר. לא התקדמת בשיט. אתה יודע למה לא התקדמנו לשום מקום? לא התקדמנו? אתה יודע למה לא התקדמנו? אתה יודע למה לא התקדמנו לשום מקום? כי אני לא ממהל לשום מקום. נכון. בסדר, אז רוץ. אני כל כך הרבה פעמים דיברתי איתך וזה לא התקדם. באופן יחסי. בואי, אני אדם את המצב רוח קרבית. אני נכנס פה באנשים. לא, לא, אני רגע, אני רוצה להביא לחברים. אני מנסה לחברים. אני רגע רוצה להגיד לכם מסר, שתקשיבו, כל הלימודים שלומדים, זה לא תיאוריה. כשאומרים לך, אתה צריך להבין את הבן אדם המשוגע ביותר בעולם, זה כפשוטו, זה לא, כי זה לא... טוב, טוב, בסדר, את הזה, זה. לא, הבן אדם המשוגע ביותר בעולם שאתה פוגש ברחוב, צריך להבין אותו. ואם אומרים לך על בן אדם שהתחתן עם קיר, אתה צריך להבין מה זה אומר לך, ואיפה אתה התחתנת עם קיר, ומה המשמעות של זה עבורך, ואיך זה קשור אליך, ומה אתה לומד על זה, ומה אתה חושב על זה. מה זאת אומרת? אה, הוא התחתן עם קיר, זה בית משוגעים לא קשור אליי. מה זאת אומרת? אני בדיוק, אתה חלק ממנגנה. גם אני הייתי יכול להתחתן עם הקיר. לא, לא הייתי, אבל אני אמרתי מעבר לזה. אם היא התחתן עם קיר, זה אומר שיש בתוכך מקום שכרגע אתה מתחתן עם קיר, ברמות של הדבר. יש. בתהליך התבטא בצורה חיצונית של חתונה עם קיר. ושאתה רודף אחרי הרצון שלך, זה לא נקרא להתחתן עם קיר? למה? זה יותר הגיוני לרדוף אחרי משהו שלא נותן לך כלום, זה יותר הגיוני? מה אתה אומר? היא התחתנה עם קיר, היא משוגעת. ושאתה רודף אחרי איזה מטרה, ואין לך מושג מה היא נותנת לך, זה לא טירוף, זה לא מחלת נפש. גם כן מחלת נפש, שאתה מתחתן עם הפחדים שלך. אני אמרתי שאני בריא. אז מה אתה מתלונן על אנשים חולים אחרים? אוקיי, מה שאני מנסה להגיד, חברים, אני מנסה להגיד, ואני דיברתי על זה הרבה פעמים, וזאת דוגמה טובה, שרבי נחמן אמר, המחלוקת מגביה את האדם. כשיש לך קונפליקט, אתה יכול כאילו ללמוד מזה. עכשיו, פה היה קונפליקט. יש כאילו אנשים שמתמקדים בצורה מסוימת, כאילו השאלה חייבת לבוא בצורה מסוימת. עד כדי כך, שהוא שואל שאלה אחת, ויש איזה לצן אחר שאומר לו, לא שאלת את השאלה הנכונה, תשאל את השאלה האחרת. מי אתה שתחליט לו מה השאלה הנכונה? אתה מי איך הוא צריך להגיד לך הפוך, אתה שאלת את השאלה הנכונה, השאלה שלו יותר נכונה מהשאלה שלך, בכלל. עכשיו, מה אני בא להגיד? ובנוסף לכל, אגב, השאלה היא, האם אתה מסוגל להופיל אותו לשאלה שלך דרך השאלה שלו? כי יש צורה של השאלה שלו, יש צורה של השאלה שלך, האם אתה מסוגל דרך המהות שלו להביא אותו לצורה של השאלה שלך? אם השאלה שלך היא מהותית יותר, אם השאלה שלך היא מהותית יותר מהשאלה שלו, אז תוביל אותו לשאלה שלך דרך השאלה שלו, לא במקום השאלה שלו. ואם היא לא מהותית יותר, אז מה אתה רוצה ממנו בכלל? ואם אתה סתם רוצה להחליף צורה משאלה לשאלה, אז גם כן תעשה את זה דרך המהות של השאלה שלו. מה שאני בא להגיד... מה הייתה המהות של השאלה שלו? אני אסביר לך מה הייתה המהות של השאלה שלו. הוא שאל שאלה, הנושא של אבולוציה. עכשיו, למה באמת הוא שאל אותי את השאלה הזאת? למה הוא שאל אותי את השאלה? כי יש לו שאלות כאלה ואחרות בתת מודע, אוקיי? שהתיאוריות שהוא יודע על אבולוציה, הם נועדו לספק לו תשובות לשאלות שיש לו בתת מודע, ולשנות את החוויה שלו לגבי המציאות באופן כללי. זה מה שכולם עושים כל הזמן. נכון, אבל מה שאני מפריע לי במרכאות, זה הזלזול בזה שבן אדם שאל שאלה שהיא, הרי הוא מאמין במדע, ואתה מאמין ברצון שלך, ואתה מאמין בג'וק אחר. אתה מאמין בחושים שלך, זה יותר טוב? אוקיי. לא, בסדר. כל זמן
שכל מילה שהוא מוציא מהפה, אתה רואה איפה זה אתה, אתה רואה איפה זה רלוונטי לגביך, אין שום בעיה. הבעיה מתקיעת, אז זה נקרא אחדות. אחד, אבל אם אתה אומר, רגע, מה הוא שואל אותי שאלות, איך באתי מהג'וק, באתי מזה. ולשאול אם באת מכלום, זאת הרגיוני. ולשאול אם, אם אתה, לשאול אם כל הרצונות שלך. הרי כל מה שהוא מדבר, הרי זה שכל, הרי יש פה שכל שמלובש בתהליכים האלה. באותו תהליך. באותו תהליך. כן, זה לא רק ברמת המטאפורה שיש מהות אחת. זה אותו דבר. רק במקום להגיד את המילה, הוא אמר לי אסטרולוגיה, הוא אמר לי אבולוציה, הוא אמר לי חיים אחרי המוות, הוא אמר לי בחורה, הוא אמר כסף. הוא אומר, אני חייב לדעת איך המציאו את הכסף. הוא אומר, אני חייב לדעת איך זה. זה אותו שאלה. הכל אחד מבטא את זה בצורה אחרת. מה אתה מבין? אני מבין מה שאתה אומר. אני גם הבנתי את זה אגב... ברור. בתוכן. אומר לך, אתה לא חייב להאמין לי, אני יודע את זה. אבל עכשיו אתה זה. תראה, אני יודע את האמת. תראה, אתה צריך להבין משהו. אני יודע את האמת גם בלי שהוא ייתן לי את התשובה. אני יודע אם הוא הבין או לא הבין, וזה לא משנה. אתה יודע, הבנתי. מה האמת? שהוא באופן יחסי הבין, באופן יחסי הוא לא הבין. אוקיי, כאילו זה לא משנה מה הוא יגיד, זאת האמת. יחסי לכל דבר. הלאה, נו, תמשיך. אני בא... מה שאני אמרתי מהמקום של הוא לא שאל שאלה, זה בא ממקום אחר, זה לא במקום השיפוטי הזה שתיארת דווקא. אבל למה אתה מגדיר את הדברים שלו כאין שאלה? למה אתה מגדיר את זה ככה? כי כשהוא שואל אם הוא צודק, הוא צודק, כי הוא לא שואל. הנה, דוגמה, אתה לא מבין שלא עשית כלום, אתה רוצה לצאת מהדיכאון שלך? שוש, לא מעניין אותי כלום. אם הוא שואל אותך, אני הולך לתת לך, אני הולך לתת לך את התשובה. אני הולך לתת לך את התשובה. אני הולך לתת לך את התשובה לכל שאלותיך. מה אתה רוצה, לא להיות יותר בחרדה? דוגמה, אתה רוצה? אתה רוצה להמשיך להיות בחרדה? טוב, טוב, לא אכפת לי מה אתה רוצה, התשובה היא כזאת, אם אתה מתחיל משפט והוא צודק, אבוד לך. הוא טועה. לא נכון, אני חושב ש... לא, לא, אתה לא עושה לי טובה, אתה אומר, אני חושב. אבל אם אנחנו רק מבדים... אתה נמצא פה בכלל, אתה נמצא פה, אתה נמצא פה, אתה לא מבין כלום, הוא רק ניסח את השאלה בצורה שלא מסביר את החבות. אבל אני יודע, בשביל זה אמרנו, רצינו שניסוח יהיה אחר, כי לא הבנו בכלל. מי זה רצינו? אני רציתי שיהיה. נו, מה רצית? כי? כי ברגע שהוא רק מוודא, האם אתה מסכים עם תיאוריה, חיידקים, אבולוציה וכו', אז כל התשובות הן כן, לא, ואין למעשה התקדמות ב... אני חושב ש... אין התקדמות. איפה התקדמות? ההתקדמות היא שאתה באמת מוכיח לוגית סדר של דברים כלשהו, סדר אלוהים כלשהו, וגם זה בשביל מטרה מסוימת, להרגיש טוב, חיים אחרי המוות, משמעות החיים, איפה באתי, לאן אני הולך, בלה בלה בלה, לא... אבל זה בדיוק מה שהוא שאל, הוא שאל, איפה באתי? אני יודע מה הוא שאל. הוא שאל, איפה באתי? אבל ניסינו להוביל אותו, אני ניסינו להוביל אותו לשאלה הזאת, באמת. אבל הוא לא שאל, לא בזלזול, לא בזלזול. אני הרגשתי שאנחנו דנים על א', המושגים שלו שיגעו אותי, כן? זה מטורף, כאילו. מה המושגים? כל המושגים שזרקת פה. אחד, אחד שאתה זוכר. הבנתי. הוא לא זוכר. כי הוא לא הבין אותם. כאילו, זה לא חשוב מה המדע אומר על... הנה, דוגמה, הנה דוגמה, עוד פעם נפלת. זה לא חשוב. לא חשוב. אני לא מבין למה זה חשוב, ואני לא חושב שזה חשוב. גם אם זה נכון... עוד פעם, הדיבור היה... תקשיב, אתה, מה אכפת לך ממנו עכשיו? תקשיב לי רגע, אני מסביר לך. שתתחיל ליישם את מה שאני מלמד אותך. אני מסביר לך מה. אולי פעם ראשונה תתחיל ליישם את זה בפועל, ולא בתיאוריה. אל תגיד, זה לא חשוב. מי אתה שתחליט שמה שהוא אומר זה לא חשוב? אתה אמרת. תקשיב עד הסוף. לא עד הסוף, בהתחלה. אין כלום בסוף. תקשיב, אתה לא אומר על משהו זה לא חשוב. לא משנה מה בעולם בכלל. אין אפילו דבר אחד בעולם שהוא לא חשוב. הדבר היחיד שלא חשוב זה מה שאתה חושב, אוקיי? כל השאר חשוב. אני מסביר לך, אתה לא אומר על משהו זה לא חשוב, אתה אומר, אני לא מבין למה זה חשוב, או אני לא מבין איך זה חשוב. מי אתה שאתה תחליט שזה לא חשוב במדע? כי אתה לא מבין למה זה חשוב וזה לא חשוב? זה לא קשור בכלל. אתה אמרת זה לא חשוב? לא קשור בכלל. התחלת משפט בזה לא חשוב? התכוונתי. התכוונתי. שאין קשר. אין, עוד פעם אין קשר. בעיניי, עכשיו אין קשר. אבל אתה לא עושה לי טובה שאתה אומר את זה, אתה לא מבין. לא מבין למה זה חשוב. זהו, הוא לא מבין למה זה חדש. אבל הוא לא מבין למה... יש תוכנית שלמה איתה. אבל גם אתה נפלת עכשיו. הנה, גם נכון, גם אני נפלתי. אנחנו כולנו נפלים. חברים, אני מנסה להסביר לכם שהלימוד, הלימוד שלומדים יחסים מוחלט, תדייק בדיבור, תצמד לאמת,
כל זה בסוף בא לידי ביטוי בזמן בפועל, בחיים היום לא, אני מתקן אותו, ואז הוא חוזר להיות פעם על אותו טעות רק בשפה אחרת. נו, זה יותר הגיוני. אני אומר, אל תגיד זה לא חשוב, ואתה אומר, טוב, אז אני לא אגיד זה לא חשוב, אני אגיד משהו אחר. יש פה משהו עקרוני. הרי למה אתה אומר לא, לא אכפת לך מה המדע אומר? כי זה לא מוחלט, כי זה לא פותר לך את כל בעיות הדיכאון, נניח. אבל אני מסביר לך שגם השכל שלך לא פותח את כל הבעיות, לכן תתחיל להתייחס אליו בצורה יחסית ולא מוחלטת. זה לא מה שאמרתי, זה לא היה זלזול אתה לא מבין על מה אני מדבר איתך בכלל, לא אכפת לי אם זלזלת במה שאמרת או לא. לא זלזלתי, לא. זה לא משנה אם זלזלת בו בכלל. רגע, אתה פה, תקשיב. אפשר להגיע ל... תקשיב, זה בכלל למה? לעוד שלב אמיתי. מי החליט שהשלב שלך יותר אמיתי? אני החלטתי. אולי אם אתה תבין את כל מה שאתה מנסה להבין, בסוף אתה תגיע לשלב שלו. יכול להיות. אז למה אחד, אז אולי אתה צריך להתחיל להבין אותו ולא הוא צריך להתחיל להבין אותך? אתה מאוד להיות, זה עזוב. יכול להיות, לא. נשמע, אם אתה סבור את החרדות, אני... לא, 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 רגע, רגע, לא, לא. שנייה, לא, בוא נעשה את זה דרכי, בוא נעשה את זה דרכי. תקשיב, אתה כרגע שואל שאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה, נכון? יכול להיות שבבוא היום, בעוד שנה, תגיד, עכשיו הבנתי איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת. בוא נבדוק, איך נוצרתי? אז אולי בסוף תגלה שהתשובה לשאלה למה אני רוצה כך או אחרת מסתתרת בשאלה, איך נוצרת? אם באת מחיידקים או באת מאלוהים? זה בדיוק מה שהתכוונתי להגיד מקודם. בסדר. מה אני בא להגיד? שיכול להיות שהשאלה שלו, זה יש שאלה למתקדמים בכלל השאלה שלו. רגע, תעצור תמשור. מה אתה עצור תמשור? אם אתה תפתח את הספר להיות אלוהים... רגע! אם אתה תפתח את הספר להיות אלוהים... תן ברקס. לא מוכן. לא, אבל אני שואל איפה באתי, גם הייתי מבין, אבל הוא רק שואל, האם אתה מסכים? שמתם לב מה הוא אומר. בגלל שאתה לא מבין את צורת הדיבור. אתה לא מבין את מה שעומד מאחורי השיחה. זה בדיוק מה שהיה מאחורי השיחה של השאלה שלי. הוא מבין את זה. אנחנו הבנו לך את השני. אני לא אתחיל את השיחה במאיפה באתי, כי ברור לו שאני חושב על מאיפה באתי. אוקיי? אחרת לא הייתי בא לפה. אוקיי? אז כשאני באתי והתחלתי לשאול אותו, הוא כבר ישר הבין למה אני מתכוון. אבל איך זה? עכשיו שנייה, רגע, שנייה. רק משפט אחד אני חייב להגיד, אני לא מכיר אותו, כי אני פה חדש. אם פה מישהו סובל מדיכאון, או לא, אל תעבור, זה לא קשור. אני שפך חרדה שנייה ברמות מטורפות. רגע, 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 תעצור. אבל אני לא רוצה לעבור נושא, כי זה לא מיקוד הנושא. פתרון לבעיות חרדה אחר כך. זה לא נושא השיחה כרגע. אנחנו ממוקדים, יש נושא? לא, אנחנו כן, כי דיברנו על השאלה שלי על אבולוציה, שזה פתרון לבעיות חרדה. לא, רגע, רגע, לא, רגע, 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 רגע. תגיד לי, לא, שום דבר. אתה מוכן להיות בשקט? באופן אישי, סתכל עליי, אתה מוכן? אם לא, יש לך בעיה איתי, עכשיו תקשיב. תקשיבו, נושא השיחה זה לא על אבולוציה ולא על חרדה. שלי כרגע נושא השיחה. נושא השיחה זה השיפוטיות. הוא כזה, אני לא כזה. כל אחד ששמע אותו מדבר על משהו, שקפץ לו בראש, הוא לא יודע להסביר את עצמו. ואתה יודע להסביר את עצמך? מי אתה שתחליט, זה א' כל, ב' כל, מי אתה שתחליט שהוא לא יודע להסביר את עצמו? אולי אתה טיפה שלא משוגל להבין אותו. איך החלטת שהוא לא יודע להסביר את עצמו? אולי אתה מטומטם שלא הבנת אותו? לא, תראה, לא יכול להיות שאתה לא מבין. חייב להיות שהוא לא יודע להסביר. אני כאן בקורס חוזר. לא, זה קורס למתחילים, זה קורס למתקדמים. הוא בא, הוא עשה השלמות בבית, בחוץ, ועכשיו הוא נכנס עכשיו למתקדמים, הוא כבר בא למתקדמים. מה שחלתי להגיד קודם, שאם אתה תפתח את הספר להיות אלוהים, לצורך העניין, בכל עמוד שהוא, כי עוד לא קראת אותו, אני יודע. אם אתה תפתח את הספר, אתה תמצא בו נושאים, אתה תמצא בו נושאים שאתה לא תבין את הקשר בינם לבין דברי היום. אבל הם המתקדמים, כי אם תחקור את שאלת הרצון וכו' וכו', אז תתחיל להבין את משמעות הדבר, האם יש תודעה לחרקים או לא, האם יש הבדל בין בן אדם לרובוט, האם יש הבדל בין... מה זה התופעה הזאת שבן אדם מתאהב בכיסא? יש לזה משמעויות, משמעות כיצד אתה תופס את המציאות, יש בחירה, אין בחירה, יש הבדל בין דומם למדבר, יש לזה משמעויות שרלוונטיות לגביך, אלא מה? שאתה לא מבין מה זה מעניין, אז אני כדי לעניין אותך בנושאים שלו, לכן אני אומר לך, תתחיל לבדוק למה אתה רוצה, למה אתה רוצה, ודרך זה אתה תגיע לנושאים שלו, הוא בכלל במתקדמים. עכשיו יכול להיות... לא, איפה מתקדמים? לא, מה שאני בא להגיד... היא נלחצה, אומרת, אין מצב. בסוף את צריך להבין את זה, אין מצב. בוא נגיד את זה, את תגיד. את חבנתי, מה זאת אומרת, את חבנתי. לא, זה הכי פשוט.
את לא צריכה, תקשיבי, תקשיבי, את לא צריכה, תקשיבי, את לא צריכה בסוף להבין בקוונטים. את צריכה להבין את הרעיון שעומד מאחורי הקוונטים. כל אחד סתם, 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 במקרה, במקרה החלטתי שאני מעדיפה לחשוב ככה ולא ככה. אין סתם. בדרך אתה שופט אותי שאני שופט אותה. אבל מה ההבדל? אבל מה ההבדל? אבל מה ההבדל? אבל מה ההבדל? לא, אני לא יודעת האמת, אבל אני לא מתלונן. זה ההבדל. זה ההבדל. אני לא באתי אליך והתלוננתי כשיש לי חרדה, תעזרי לצאת ממנה, נכון? זה ההבדל הקטן. את רוצה לצאת מהחרדה? בבקשה, תהי, כל מחשבה שיש לך בראש, תראי את ההפך שלה. רגע, מי שלא מתלונן יכול לשפוט חופשי? ברור, למה לא? כי אם לא אכפת לך מה התוצאות, אם לא אכפת לך מה התוצאות, תעשה מה שאתה רוצה, לא? אם אתה לא מתלונן על התוצאה, תעשה מה שאתה רוצה. מה זאת אומרת? הטענה היא אבל אחרת, שאתה לא שופט... אם לא תבוא בתלונה למציאות, המציאות לא תבוא אליך בתלונות. זה הדיל. תקשיב, אתה יותר לא מתלונן למציאות על כלום, משוחרר, תעשה מה בא לך בראש. אם אתה לא מתלונן, מותר לי להרביץ לך? בעיקרון? כן, בטח. אם לא תתלונן על התגובה שתופיע, אז תעשה מה שאתה רוצה. לא, כן. מה הקשר? אם אתה מוכן לעשות בעלויות, תעשה מה שאתה רוצה. אז מה אתה רוצה? עשיתי משהו? אוקיי, שלם, אתה מוכן לעשות בעלויות.